שלום צופים, אני פותח סדרה חדשה של כל מיני טריקים ודברים נחמדים שיכולים לעזור, כל מיני דברים. אז הטריק הראשון שאני רוצה להראות זה מעבר סודי, פשוט בית שיש בו תמונה. פשוט דבר אפשר לעבור בתוכה, ואף אחד לא יכול לראות את זה, ואף אחד בחר לא יכול לעבור את זה. פשוט נכון. פשוט מה שצריך זה 4 שעטים ותמונה. זה הכל. טוב, זה 2 זה טריק שהוא כאילו בעצם הגנה לבית. שהוא, הנה, הוא מעט את קצב ההליכה. כלומר, אם זומבי ירצה להתקרב אליכם הביתה, אז ייקח לו יותר זמן, ואז לכם יותר קל להרוג אותו. זה משהו ממש טוב. למשל, עכשיו תראו את קצב ההליכה שלי. עכשיו תראו את קצב ההליכה שלי על זה. ממש ממש לאט. זה ממש טובה לבית. אוקיי. שלישי. זה בדרך כלל זומבים יכולים לאכול את הדלת של הבית ולהיכנס לכם בתוך הבית. אז זה טריק, שזה פשוט דלת רגילה, אבל כשזומבים יכולים להיכנס, כאילו לשבור אותה. אתה הולך לצד של הבלוק, חץ בפינה, ואז הדלת עכשיו היא כאילו סגורה בשביל הזומבי. כאילו הדלת עכשיו כאילו סגורה בשביל הזומבי. עכשיו היא כאילו פתוחה בשבילה, אבל היא בעצם סגורה. כשהזומבי יעבור, הוא פשוט ינסה לעבור ולא יצליח. הוא ינסה לאכול אותה, את הדלת, בגלל זה לא יצליח לעבור. אוקיי. זה הטריק האחרון. אחד לפני האחרון, וזה הטריק לדעתי הכי מגניב עד עכשיו. זה בעצם חממה. שהיא עוזרת לגדל את הדברים הרבה יותר מהר, וכאילו לא יותר מהר, אבל כשאתה אוסף אותם זה הרבה יותר מהר. אתה לא צריך לאסוף כל אחד בנפרד. זה גם נורא פשוט. טוב. אוסף את הזרעים או את החיטה או כל דבר אחר שמוכנה. אוסף אותם, פשוט מאוד טירוף. נגיד עכשיו החיטה מוכנה. לא רוצה לאסוף אותה אחרי עד אחד, כי זה ייקח המון זמן. פשוט לוחץ. פה. פשוט עושה הכל. לחץ בחזרה. נכנס ופשוט אוסף את החיטה. זהו. במקום לאסוף את הכל אחד. נורא פשוט, נורא קל. זהו, פשוט שים חור בקיר, בוכנה, מפסק, זה הכל. טריק נורא טוב. עוד טריק זה שבא לך לגדל תרנגולים, אבל ממש פשוט, וכל פעם שאתה רוצה, שאתה נכנס, קח את הביצים וזה, תרנגולים נמצאים באחד איתך. אז זו שיטה שזה לא יקרה. פשוט בא, קח גדר, שובר אותה, שם במקום זה גדר גיהנום, ואתה יכול להיכנס ולצאת כמה שאתה רוצה לתרנגולות, והחיים לא יכולו לצאת בחולצה. אפילו תדחוף אותה. טוב, עד כאן בפרק הראשון. אם אהבתם, תמשיכו לראות את שאר הפרקים